אז אנחנו מדברים כמובן על יבגניה דודינה, שנמצאת איתנו, רבותיי, רק 25 שנה. אבל 25 שנים מאז 1990 שהיא עלתה אלינו, שהיו רצופות בעשייה אינפלציונית, מרתונית. אנחנו נעשה מין איזה מסע דילוגים, אלה יהיו 60 שניות הערב על יבגניה דודינה, יש לנו שעה ומשהו לדבר באמת על 25 שנה של עשייה מאוד אינטנסיבית, שהפכה אותה לאחת מבחירות ואהובות השחקניות במקומותינו. את חלק הארי של הקריירה שלה היא עשתה, כמו שאתם יודעים, במסגרת תיאטרון גשר, שהיא הייתה בין מקימה, ושם היא ביצעה תפקידים באמת בלתי נשכחים, גם ברוזנקרנץ וגילדנסטרן מתים, ובאדם בן כלב, ובשלוש אחיות, ובעיר, ובחלום ליל קיץ, והעבד, ושושה, ומדיה, וגן הדובדבנים, ובשנים האחרונות באמת בהבימה, שם היא התחילה עם אנה קרנינה, ובהמשך איול פקטן, ומסילה לדמשק, וקוויאר ועדשים, ופרסונה, ו... כאמור, כעת ארבע הפקות שונות, אדם לא מת סתם, חשמלית ושמת שוקה, אדיפוס והכיתה שלנו. בקולנוע אני רק מזכיר לנו את היה או לא היה, שם היא גילמה את חנה רובינה, שרבים קושרים את שמותיהן ביחד, האסונות של נינה, לא רואים עלייך, מכתבים לאמריקה, קרקס פלסטינה כמובן, בטלוויזיה במרחק נגיעה, המון פרסים. פרסי התיאטרון בשנת 2001 ו-2002, ופרס רוזנבלום ופרס קלצ'קין, ודוקטור של כבוד מטעם אוניברסיטת תל אביב, ומה לא בעצם, יבגניה דודינה, ברוכה הבאה לבת ים. תגידי, כשעלית לפה לפני 25 שנה, תיארת לעצמך שזה יהיה כלום. כזה זינוק מטאורי? לא תיארתי כלום, וגם לא הייתי בטוחה שאני בכלל אשאר פה. אני באתי לנסות. לנסות? כן, ומכיוון שהייתה לי אפשרות, ידעתי שאני תמיד יכולה לחזור, אז זה עבר די קל, והייתה לי איזה חוסר אחריות כזאת, כלילות, שאני לפעמים היום נורא מתגעגעת אליה ומחפשת אותה בכוח לפעמים. אז לא תיארתי. לא תיארתי. לא שומעים? אז צריך להגביר, איך עושים את זה? זה אצלו, זה באחריותו. את יודעת, זה מעניין מה שאת אומרת, לא תיארתי ואמרתי, יאללה, אני אהיה ספורטיבית ואני אנסה, כי נדמה לי שכשלומדים את הביוגרפיה שלך, כמו שאני למדתי לקראת הערב, זה קו חוזר כזה, נדמה לי שכל הרומן שלך עם תיאטרון בכלל, התחיל ככה כי אני כן, אנסה. נכון. נכון או לא? מקרה, בחיים שלי נורא, המקרה, או יש לו דווקא נורא נורא חשוב. כמו שאנחנו יודעים, שום דבר לא במקרה, אבל נולדתי בבלרוס. בעיר קטנה מוגילב. לא נסעתי, עד גיל 14 בערך לא נסעתי לשום מקום, ובכלל הייתי ילדה רומנטית וביישנית, וקוראת ספרים כל הזמן, ורציתי להיות בולשת, חוקרת, טובה כזאת. בלשית. עושה טוב בלשית, עושה טוב לאנשים, מגינה על העניים. רובינו. ואז בבית ספר בגיל 14 באה מישהי ועשתה איתנו חוג תיאטרון, ואז קרה משהו שקורה לכל ילדה, אני בטוחה, כי כל ילדה יש לה, היא מעריצה איזה כוכב רוק או שחקן מפורסם, וכך אני פתאום בגיל 14 התאהבתי באיזה שחקן מפורסם, ורציתי לדעת עליו הרבה, התחלתי לראות סרטים ולקרוא עליו, ככה התחלתי לקרוא לתיאטרון, ו... החלתי להתעניין בתיאטרון. וזה הייתה מין חלום כזה שכל המשפחה, וכולל אותי, חשבה שזה ייעלם. זה, כל ילדה יש לה את זה, זה תקופה, יעבור. אצלי זה לא כך עבר, כי התיאטרון התחלתי להתעניין נורא יותר ויותר, ואז יום אחד, מכיוון שלא יצאתי מהעיר שלי, נהייתי בת 16, קניתי כרטיס לרכבת, התקשרתי להורים שלי 5 דקות לפני שהרכבת נסעה, ואמרתי, אני נוסעת למוסקווה, אני החלטתי שאני נוסעת למוסקווה, לראות את העיר שהגיבור שלי גר. הגיבור אז כבר מת, כי הוא היה שחקן מפורסם, ואני קודם ציירתי אותו וכתבתי לו שירים שלו, לא שלחתי, היו ציירים שלו על הקיר, ואז עליתי לרכבת, נסעתי כאן בתחנות, הבנתי שההורים שלי בטח בשוק מטורף, ירדתי, חזרתי הביתה, ראיתי את אבא שוכב במיטה עם המגבת רטובה, על זה כל התמונות למטה, קרועות, וזהו, ככה. אבל, ואז שמעתי את אבא צועק לאימא, הם רבים, ואומר, כן, כל הילדים, זה קורה להם ב-13-12 וילדות, וזה עובר, ואימא אומרת, כן, ואצלה זה 15-16, מה לעשות?
ואז סיימתי את בית ספר, התיכון. ובכל זאת ראו שאי אפשר להחזיק אותי בכוח, ונורא רציתי להיות איפשהו, רציתי את מוסקבה הזאת, כמו דמות של אירינה משלוש החיות. אז קבעתי עם אמא ש... ולא היה לי אף אחד שם. קבעתי עם אמא שאני נוסעת עם חברה לראות את מוסקבה וחוזרת, ואם אני מוצאת לי מקום לישון, אני שולחת לאמא מברק, כמובן שלא היו פלאפונים, שולחת לה מברק, הסתדרתי טוב. ואם אני לא מוצאת, זה אומר שאתה ישן בתחנת רכבת. אז אני כותבת למכתב, הסתדרתי. הסתדרתי או הסתדרתי? אבא לא ידע. אז הסתדרתי טוב בסופו של דבר, גם במקרה, כי הלכתי, אמרתי, אני אלך לראות בית ספר למשחק, אני רק אראה אותו, אני לא אכנס. באתי לבית ספר למשחק לקולנוע דווקא, פתחתי את הדלת, אמרתי שלום, אמרו לי, הטייפ שלנו כבר יש, תודה רבה, את לא צריכה אפילו לקרוא. נורא שמחתי, יצאתי. אז ניגש אליי מישהו, אומר, יש עוד בית ספר למשחק, את רוצה לנסות? אמרתי, כן. בוא ניפגש מחר בהקשה שעה, כך וכך. באתי לפגישה, הוא לא הגיע. ואז אני כבר פה, אני אומרת, איפה בית ספר למשחק? אמרו לי, אני נכנסת. גיל? 16? כן, 16. 16, אוקיי. גינה, יושבים כל אלה שרוצים להתקבל, כבר כולם בוהמה, סיגריות, יין. ואני באתי מעיר של מוגילוב, הייתי שמנמנה, הייתה לי צמה ארוכה עד הברכיים. עד הברכיים, כן, והייתה לי סמלת ערב כזאת, סמלת ערב סיום בתיכון, וכזאת, בכל זאת באתי מפרובינציה למוסקו, צריך להתלבש, צריך להיראות, ופתאום באה אליי מישהי, ניגשת אליי מישהי, ואומרת לי, את באת להתקבל לבית ספר למשחק? אני אומרת, כן, בואי אחריי. ואז אני מוצאת את עצמי קוראת, ואז אני אמרו לי, כבר אני בבית בזה, ואז אומרים את השם שלי, ואני כמה אומרים לי, שיר בבקשה. אני נזכרת משהו, מישהו מדבר רוסית? אז שיר של מייקובסקי, פסלושית יש לי זוויזה זז'גאית. משהו שלמדתי בתיכון. קראתי, אמרו לי מונולוג. עכשיו מונולוג בערך שמעתי פעם שנייה אולי בחיים שלי. את המילה. מילה, מילה, לא. אז אמרתי, אין לי. אמרו לי, למה? אמרתי, כי גנבו לי את הספרים ברכבת. והתחלתי לבכות. והם צחקו כמוכם, וראיתי שהם רואים שאני משקרת, ונורא שאני משקרת, ואז הם עשו משהו שלא עושים בדרך כלל. אמרו לי, תשירי משהו. ואז אני התחלתי לשיר איזה שיר עם, לצעוק. ואז אמרו לי, שבי פה, וכל מי שעובר פה, המונולוג זה כך וכך, תבחרי משהו מצאת חן בעיניי, ותלמידי טקסט למחר, אנחנו ניתן לך, תבואי מחר תקריא. להיבחן. כן. מה שמסתבר, שהבחורה שניגשה אליי, היא שחקנית, שיצאה מהבית לקנות לחם במכולת. היה לה משעמם. החברים שלי ישבו בוועדה הזאת, בבית ספר. היא נכנסה להגיד שלום לעשן סיגריה, אמרו לה, משה, תקשיבי, קוראים לה משה אגנטובה, שחקנית מסן פטרבורג מדהימה. אמרו לה, תקשיב, אנחנו יושבים פה כל היום, כל המעניינים כנראה כבר עברו, כבר משתעמים, אם תוציא לגינה, שם כולם מסתובבים, מי שמעניין, מי שנראה לך מעניין, שלח עין, סומכים עלייך, תביא אותו. היא יצאה, ראתה אותי, זרה כזאת עם הצמה שלי, עם הסמלה שלי, וככה זה נהיה. בקיצור, נתנו לי מונולוג, בחרתי מונולוג, מאוד מאוד טרגי, כמובן, ולמדתי אותו למחרת, ובאתי, התחלתי לקרוא אותו, אני קוראת טקסט טרגי וכולם צוחקים. ואז קוראים לעוד מורה, ועוד מורה אומרים, תראי, תראי, יש פה, יש איזה מוזרה פה, אבל תתחילי לקרוא, אני מתחילה לקרוא, והם צוחקים. וכי זה היה נורא התנגדות כזאת הייתה בטקסט. היה בערך, זה מישהו שרצה לשים קץ לחייה, והייתה אומרת, הייתי כל כך שובבה, אני נובלת פה אצלכם, וזה היה כל כך בדיוק הפוך ממה שהיה, עמדה ילדה, בריאה, שמנה. ואז אמרו לי, תעשי תרגיל, אימפרוביזציה. אתיוד, קוראים לזה ברוסית. לא שמעתי את המילה הזאת בכלל. אמרתי, יש לכם פסנתר, כי אני למדתי מוזיקה. אמרו, לא, זה לא לנגן. הנה, את נכנסת לחדר, יש פה בחור, ואתם לא מכירים. את צריכה לדבר את עוד איזה רבע שעה, 10 דקות, בסוף אתם צריכים להתנשק. הבנתי. אני יצאתי, נכנסתי לחדר, באתי לבחור, אמרתי, שלום, אני מאיר מוגילב, ונשקתי אותו. יפה. ישר. ואז אמרו, טוב, ואז כל זה היה, יש שלבים בבית ספר. וכל זה היה לפני שלב האחרון, שאז מגיע מאסטרו.
ואז הוא זה שמחליט מי זה. הגיע מאסטרו, כולם אמרו לי, יש פה מישהי נורא מעניינת, מוזרה, אבל יש בה משהו. הוא ראה אותי ולא קיבל אותי. כי הוא אמר שכל הילדים, היא נורא ילדה, כל הילדים מוכשרים, וזה לא ברור אם זה כישרון באמת או שזה קסם הנאורים, שתבוא שנה הבאה ונראה אותה. שתתבגר קצת. כן, נראה אותה, אם זה קיים, זה קיים, נקבל אותה. חזרתי לעיר שלי, הלכתי ללמוד מחשבים. מחשבים, כי לא היה מה לעשות, ההורים שלי לא רצו שאני אשב שנה בלי שום דבר. הייתי תלמידה הגרועה ביותר שהייתה בהיסטוריה של התיכון הזה. כשבאתי בסוף, ואז כבר נהיו לי חברים שם, התקשרו שנה הבאה, אמרו, יש מורה נורא טוב, השנה מקבל תלמידים. באתי להודיע שאני עוזבת, לחצו לי יד ואמרו לי תודה ומחאו לי כפיים. שאת עוזבת המחשבים? כן, הייתי, כאילו נראה לי שהציונים כה גרועים שהיו לי, לא היה שם אף אחד. ואז אני באה למוסקבה שוב, ואז אני כבר מתקבלת, אבל נכשלת בבחינה להיסטוריה של המפלגה הקומוניסטית. אני מעתיקה ותופסים אותי, ואז, אבל למזלי, המורה, אבא מאי, אמר, היא לא באה לפה ללמוד היסטוריה של מפלגה הקומוניסטית, היא באה ללמוד פה שחקנית. ואז כאילו לא קיבלו אותי באופן רשמי, אבל אמרו, שנה הבאה תעשי את כל הפנות, על שיעורי המשחק את יכולה לבוא. ואז הלכתי כל בוקר, אני צריך לעשות משהו בשביל מוסקו, זה לא פשוט, צריך לעבוד איפשהו, ואז הייתי מנקה בקופת חולים. כל בוקר הייתי עוברת, כן. גם שם, כשבסוף באתי להגיד שאני עוזבת, גם אמרו לי תודה, כי הייתי מנקה גרועה מאוד, מאוד. הייתה באחות בבוקר, את אומרת, מה זה? ומה זה? וככה, לשנה שנייה התקבלתי והתחלתי ללמוד. זאת אומרת, התחלת ללמוד בעצם במוסקבה משחק, אז הנה, שוב, גם המקריות הזאת, אבל התחלת ללמוד בגיל 17. 17, כן. וואלה. את זוכרת את ההצגה הראשונה שראית בחייך, במוגילב, בביאלרוס, אני מדבר רגע כצופה, כקהל, יש לך איזו חוויה של צפייה ראשונה בתיאטרון? אני זוכרת מה שנורא נורא מאורפל, שהייתה במה, נורא הייתי רוצה עכשיו לשבת, כי אני נורא אוהבת תיאטרון ישן, זה בניין נורא ישן, אבל נורא משהו מאורפל, במה, וכולם הולכים עם הקופסאות קרטון על הראש, זה מה שאני זוכרת. את מגיעה למוסקבה, כן. ללימודים, כן. ולומדת שם בבית הספר ומסיימת, ושם בעצם פוגשת כתלמידה את מי שהופך להיות הדמות המאוד שלי, משמעותית, כן. הגורו שלך, את אמרת. אבל כל הלימודים שלי גם היו, אני באתי מאוד מאוד לא מוכנה, כל מי שהיה איתי בכיתה כבר הריח את התיאטרון, כבר פה ושם שיחק, היה באיזה חוק כזה או אחר, אני באתי, וכל חצי שנה יש בחינות, סטודנטים מראים קטעים מהעבודה שלהם. ואני, איכשהו לי לפני כל בחינה, היו אומרים לי, לא, היום, הפעם בלעדייך. כן, אל תציגי, את עוד לא מוכנה. כאילו יש לך איזה פוטנציאל, את נחשבת לאחת שיש לה פוטנציאל, אבל איכשהו לא מצליחה לבצע את ה... ואז בהצגות עושים רק בשנה האחרונה. ובשנה האחרונה עשינו הצגה, וקיבלתי שם תפקיד ראשי, גם במקרה, שמעתי איזו קריאה של המחזה באמצע לימודים, ומחזה נורא נכנס לי לראש, ואז כשהגיע במאי לבעיה מצגה, אמר, למי יש רעיון? אני אמרתי שם של המחזה, ואמר, וואי, זה מחזה שאני נורא אוהב, ועשה את המחזה, אני קיבלתי את התפקיד. ואז באו כל המורים של בית ספר, ואמרו, ומי זאת? לא ראינו אותה 4 שנים. היא מהקבוצה? אמרו, כן, כן, היא פשוט הייתה חולה. ואז באחת ההצגות בא יבגני אריה, שלא הכרתי עוד אז וראה שהיה אותי. שהיה מורה בבית הספר. כן, שהיה מורה בבית הספר, והבן אדם, המאסטרו הגדול שלו קיבל אותי פעם ראשונה, הוא היה מנהל בית ספר. והוא זכר אותי. ואז יבגני אריה בא אליו, והוא גם היה מנהל של התיאטרון. מייקובסקי במוסקבה. ואמר לו, ראיתי אתמול סטודנטית, אתה חייב לראות אותה. והוא גם זכר אותי וגם ראה את ההצגה, וגם זה במקרה הוא בן אדם שמאוד אמביציוזי, והוא לא אחד שאומרים לו מה לעשות, והוא חייב להיות תמיד הראשון. והוא אמר, ראיתי אותה, היא כבר אצלי בתיאטרון. ולמחרת התקשרו אליי ואמרו לי, את מוזמנת, הנה המחזה, ומוזמינים אותך לעשות החלפה, כי מישהי נכנסה להיריון. ואני רצה קדימה ואני אומרת שמאז החלפות אני לא עושה. אני גם מאוד מקווה שאני גם לא אעשה.
כי הייתי, זה נשארה לי טראומה מאז. מלעשות כן, החלפה. כן, כי בכל זאת, לעשות דפקית זה כאילו ללדת את הילד שלך. לילד יש אימא רק אחת, יש רחם אחד, אני יודעת. ומכיוון שעוד גם הייתי נורא חסרת ניסיון, לא עשיתי את זה טוב, וכל הזמן הרגשתי את זה. אבל ככה נהייתי בתיאטרון, במייקובסקי. והתחלתי לעבוד שם. ושם התחיל הרומן הזה עם יבגני אריה. לא ממש, עברו כמה שנים, ואז הסטודנטים, זה תיאטרון כזה שבית ספר למשחק וזה, אז הסטודנטים היו באים אליי, תגידי, למה מפטרים אותך? הייתי אומרת, מפטרים אותי? כן, המורה הגדול הזה היה אומר, הנה לקחתי מישהי, חשבתי כוכבת, לא יודעת לעשות כלום. אחרי חצי שנה הייתי יוצאת עם ההצגה, אז הסטודנטים היו באים, הוא אמר לנו, תלכו לראות אותה משחקת, אחרת לא מדבר אתכם. ככה הייתי בין החיים למוות כל הזמן. ואז מישהי בהצגת בבית ספר נכנסה להיריון, ומישהו אמר ליבגני אריה, בואו נבדוק אותה. אני באתי לחזרה הראשונה, ואת הכימיה הזאת שתמיד מדברים עליה, מהשנייה הראשונה נהיה בינינו איזו כימיה כזאת. זה לא הסתדר לי, לא שיחקתי בהצגה, אבל הצגה הבאה שהוא ביים בתיאטרון, הוא לקח אותי. זה היה רוזנקרנץ וגילדנשטיין מתים. והיינו בחזרות, ויבגני אריה ידע שהוא כבר רוצה לעזוב את רוסיה ולנסוע לארץ, להקים תיאטרון. ומישהו אמר לו, בן אדם זיכרונו לברכה, מת לפני חודשיים, שחקן ששיחק איתנו, אמר בוא ניקח איתנו את דודינה. הוא אמר מה הקשר, מה? הוא אומר יהודיה, הוא אומר דודינה יהודיה? והרגע הזה נחרט לי בזיכרון, אני יושבת עם הבגדים של אופליה, זה לא היה אמלט, זה היה, יש שם דמות של אופליה, והוא בא אליה ואומר, תגידי, את יהודיה? אמרתי, כן. אז בואי תיסי איתנו. אמרתי, לאן? לישראל? למה? אנחנו ננסה לעשות שם תיאטרון. ואז הסתבר באותה שנה שסשה דמידוב רוצה לנסוע לארץ, בלי קשר, הוא לא ידע שיש תיאטרון, ואז כאילו, הוא לא התכוון לקחת את הלהקה מוכנה, אבל ככה נהיה. ואז אמרתי, כן, בסדר, בטח, ישראל, חוץ מהמילה ישראל והזיכרונות ילדות שאב שלי מחפש רדיו בישראל, והכל רועש נורא, ובעצם יודעים שומעים... הטרנזיסטור. כן, הטרנזיסטור, יותר רעש יותר מהמילים. זה כל מה שידעתי, איך השפה נשמעת, לא ידעתי, וגם היו יחסים כאלה, לא... יחסים אסורים. אז... עברה חצי שנה, ואז יום אחד בהצגת בוקר, אני בהפסקה, בהצגה נכנסת לקנטינה של התיאטרון, ואז יבגני אריה בא אליי, אמרנו, טוב, עוד שבועיים נוסעים, את מוכנה? והלב שלי התחיל לדפוק, וחזרתי לבמה, והייתי שם די סטטיסטית כזאת, והיה לי דפקית בלי מילים, היה לי זמן לחשוב. וישבתי והסתכלתי מסביב, ואמרתי לעצמי, כל מה שהולך לקרות לי פה, אני יודעת, ואפילו החלומות שלי אני יודעת, שלי אני יודעת מה החלומות שלי. ומה שיקרה לי שם, אני לא מכירה כלום. אז אם אני לא מנסה, כל החיים שלי אני אצטער על זה שלא ניסיתי משהו, שהחיים יכולו להיות אחרים. וזהו, וקמתי, ואחרי זה אמרתי, כן, בטח אני נוסעת. אז בהתראה של שבועיים הוא בא אליכם, יבגני אריה? כן. ואומר לך, בואי עולים לישראל, נוסעים לישראל לנסות לעשות תיאטרון. נכון, זה היה שבועיים לפני, או חודש לפני מלחמת מפרץ. כל העולם ידע שיש אולטימטום, 15 לינואר לדעתי זה היה. כן, של סדאם חוסיין. כן, נכון. וההרפתקה הייתה להגיד את זה בבית. באתי לאמא, אמרתי, נוסעת לישראל. חשבתי עכשיו יהיה שם מוות קליני. לא, אמא אמרה, וואו, הסבא תמיד חלם להגיע לפלסטינה. וכשהיא אמרה את זה, זה כאילו שחרר אותי וחיזק אותי, כי זה... כמובן שיש פרפרים בבטן ויש פחדים ויש את הנושא, יש לך מקצוע, שחקן, שפה, תיאטרון, מדינה אחרת, וזה עוד הייתה רוסיה, מדינה רק נפתחה, אז בחיים לא הייתי בחול, ואני בעצם, עוד זה שאני לא יודעת מה יותר משך אותי, זה שאני נוסעת לראות את החול, ובכלל... פעם ראשונה שאת נוסעת לחול. פעם ראשונה שאני נוסעת לחול. כי למוסקו זה היה שיא החלומות שלי. ואז אנחנו נוסעים, נכנסים למטוס, אפור, אני הולכת, זיכרון, הדבר האחרון שאני זוכרת, אני הולכת ברחוב בלילה, חושך, חנויות ריקים, ויטרינות ריקות, פה ושם, קופסאות מיונז, וזה הייתה מין תקופה כזאת שכשאתה נכנס הביתה, הכל חשוך, והלב דופק, אתה תמיד מפחד, אתה נכנס הביתה עם פחד, שמישהו יתנפל אליך
בחדר מדרגות. ואז בבוקר גשם, שלג, אפור, רטוב, בלילה ים, רוח, אין חורף, דצמבר. כולם לבושים קצר. בבוקר אני מתעוררת, אני הולכת ברחוב, אנשים מחייכים ואומרים לך שלום. ואני לא זכרתי מה זה, בן אדם מחייך ברחוב, זה בכלל לא היה מקובל. אחרי כמה שנים שחזרתי לרוסיה, נכנסתי עם החברה, כבר הייתי פה, נכנסתי עם החברה שלי לאיזו מקולת גדולה, אמרתי שלום, היא הסתכלה עליה, אמרה, למי את אומרת שלום? זה כאילו לא נהוג, עכשיו זה השתנה, אבל... מנטליות אחרת. כן. אבל בואי נשאר רגע עוד ברוסיה עוד לפני העלייה, את יודעת, אנחנו כאן, מי שכאן לומד... משחק וגדל על ברכי שיטת סטניסלבסקי, ועל זה תמיד מקנאים נורא באסכולה הרוסית. יש לנו, את יודעת, התיאטרון הישראלי יצא מתחת לאדרת שם של כל הרוסים המוסקאים הגדולים, ואת למדת ממש שם. אוקיי. מה את יכולה לבוא ולהגיד על הלימודים שם? כן, אז הלימודים שלי זה היה מאוד מאוד לא שגרתי. כי מורה, להיות מורה למשחק, בכלל להיות מורה זה לא קשור לבמאי. אני חושבת שזה אפילו עדיף לא, כי זה מקצוע שנגיד לי, לפעמים היום מזמינים אותי ללמד, אני מסרבת. אני לא מוכנה לקחת את האחריות, אני מפחדת לקחת את האחריות. יושב מולך, בן אדם צעיר, רק מתחיל את החיים. מה שאתה מכניס לו לראש, לנשמה שלו, עם זה הוא יישאר. אז, ושני המורים שלי היו שני במאים גדולים. גדולי העולם הם באנציקלופדיה. והם למדו, וזו הייתה פעם ראשונה שלהם שהם לימדו. ולא לימדו אותנו בשיטה הרגילה, שכל השחקנים ברוסיה לא לומדים את זה. לא. אבל ההבנה באה הרבה אחרי. אני יכולה להגיד שאני הייתי שחקנית כבר בגשר. כי השליטה הזאת שאתה מקבל, הניסיון לא פחות חשוב מהלימודים. נגיד ברוסיה, להבדיל מהארץ, השנה ראשונה או שנתיים ראשונות בכלל לא מדברים, לא מוציאים מילה. לומדים להתקשר דרך התרגילים, דרך הקשר עין, דרך מחפשים תקשורת, כי נורא קל. לא מילולית. כן, לא מילולית. אחר כך נגיע לפרסונה, אני פתאום הבנתי ש... נורא קל להסתתר מאחורי המילה, היא פותרת, היא פותחת דלתות, היא פותרת הרבה בעיות, אבל להתקשר בלי, לא מילולית, זה נורא נורא קשה. ולכן איכשהו הם הכניסו המון תיאוריה. והם אמרו כל הזמן דבר אחד שרק אחר כך הבנתי, הרגשתי אותו ואמרתי שזה דבר הכי חשוב לשחקן, האינטואיציה. כל הזמן אמרו לי, האינטואיציה של שחקן היא דבר הכי חשוב, כי מה שנכנס לך, זה דבר הכי חזק. את יכולה לתת דוגמה מעבודה שלך למקום שהאינטואיציה, איפה האינטואיציה נניח באה לידי ביטוי או... או היא חשובה, את אומרת, זה הדבר הכי חשוב לשחקן. איפה זה שרת אותך, האינטואיציה שלך? אני יודעת שהיום, נגיד, כשאני פותחת את המחזה, ומה שאני מרגישה, ואני יודעת שאחר כך זה נעלם בחזרות, אבל אחר כך זה חוזר, אם זה את... נגיד, יש לנו, אני רצה מאוד רחוק. אינטואיציה המחזה, ההצגת סיום בבית ספר שסיפרתי עכשיו, ששמעתי את הקריאה. נכנס לי אינטואיטיבית, הרגשתי את זה, לא יכולתי להיפרד מזה. אמרתי את המחזה ושיחקתי את זה. אבל נגיד, שיחקתי, משחקת עד היום בהצגה פרסונה. מישהו מכיר סרט של ברגמן, פרסונה? זה סרט ישן של שנות ה-60, ששתי דמויות, אחת מדברת כל הזמן, שהשחקנית שהחליטה לא לדבר, והשנייה היא אחות בבית חולים שמדברת בה. וכשהתחלנו לעבוד על זה, זה קו-פרודוקציה גרמנית-ישראלית, שבגרמניה אני השותקת, ובישראל הפרטנרית שלי, שחקנית גרמניה, היא השותקת. וכשקראתי את זה פעם ראשונה, ואחר כך באתי לחזרות, והדעה שלי עם הבמאית הייתה נורא נורא שונה, התחושה שלי. עלי היה נראה שבן אדם שהחליט לשתוק, בשביל הקהל הוא חייב להישאר חידה, הוא חייב להישאר בן אדם לא ברור, וכל מה שקהל צריך לרצות לדעת, מה עובר בראש שלה, מה היא שותקת, על מה היא חושבת. ואז התחלנו לעשות חזרות. ובמאית בנתה את הדמות הזאת, היא התעקשה,
אני ניסיתי להתעקש על שלי, והיא התעקשה שזאת תהיה דמות נורא נורא קומוניקטיבית, היא רק לא מדברת, אבל היא קומוניקטיבית, היא מגיבה והיא צוחקת והיא... ואז באיזשהו שלב נורא התבאסתי ואמרתי לעצמי, טוב, לא הלך לך בגרמניה, תרגי, תעשי מה שבמאית אומרת ותחזרי הביתה. ואז היא בן אדם פתוח, ואז התחילו רנים, ואז היא בעצמה אמרה שזה בעצם, זה יותר, אנחנו יותר מדי מגלים, צדקת. אלא, לא כל במה יכול להגיד את זה. צדקת, תתחילי להחזיר את מה שאת רצית. מה שאת חשבת. מה שאת חשבת. זהו, זו רק דוגמה אחת. אוקיי. אז אתם מגיעים ארצה, 1991, את אומרת מלחמת המפרץ. כמה אנשים מגיעים בגרעין הראשון עם יבגני אריאל? בגרעין הראשון שלושה אנשים, אני סשה ונטשה מנור, ואז נותנים מודעה בעיתון, ועושים אודישנים, מצטרפים עוד כמה שחקנים, ואנשי צוות, כי הגיעו אז הרבה אנשי תיאטרון לרוץ, את העלייה נורא נורא גדולה. גם עכשיו היא מתחילה דרך אגב להתחדש טיפה, אבל עכשיו זה עלייה פוליטית. כי אני מכירה כבר כמה אנשים טובים כשהם לא מסתדרים עם המשטר, והם עוזבים את ה... כן. אז אתם מתגבשים, אז הגרעין הראשון של גשר מונה כמה אנשים בערך? אנחנו שלושה ועוד כמה שחקנים שהיה צריך אותם להצגה הראשונה, שזה רוזנקרנץ וגילדנשטרן מתים ומשפט דרייפוס. רוזנקרנץ וגילדנשטרן מתים, הייתה לי דווקא בלי מילים, היה לי קל. ואז נסענו לניו יורק עם ההצגה הזאת, צ'יץ' שהיה אז ראש העיר ראה אותנו, החליט לתת לנו מקום, נהיינו תיאטרון, ואז התחיל לעשות הצגת דרקו, הכל עדיין ברוסית, ואז החליטו שצריך לעבור לעברית, כי יש פה קהל גדול מאוד, עם הרוסית רק לא נוכל לשרוד. והם מתחילים ללמוד עברית. ומה ההצגה הראשונה שעובדים עליה בעברית? משפט דרייפוס, שהיא כבר רצה ברוסית. עכשיו, אנחנו לומדים טקסט, אף אחד מאיתנו לא מדבר עברית. אני הלכתי, אחרי מלחמה אני הלכתי לאולפן, אני באופן כללי, קשה לי להיות תלמידה לשבת בשיעורים, לא התגעגעתי לזה. והמילה הראשונה בעברית שלמדתי הייתה אזעקה, כי אז הייתה מלחמת המפרץ השנייה. ואז אחרי, שאלתי באנגלית איך אומרים אזעקה בעברית, אז אמרו לי הפסקה, אחרי 10 דקות הרמתי את היד, אמרתי, maybe אזעקה. המורה הסתכלה, לא הבינה. בערך כזה כמה שיעורים ראשונים, אחרי 5 דקות כל פעם הייתי מבקשת הזקה, ואחרי הזקה כזאת אחת קמתי, הלכתי וכבר לא חזרתי. ולמדתי אותה ככה מהרחוב. ואז אנחנו לומדים עברית, טקסטים שלה. ואז יום אחד אני נוסעת במונית, ואני אומרת לעצמי, אין לי חברים ישראלים. אני עוד כמה שבועות עולה לבמה בעברית. לך תבין, מישהו יבין אותי, אני אבדוק על נהג מונית עכשיו. הסתובבתי לנהג מונית ואמרתי לו את הטקסט שלי, שנשמע בערך ככה. אני מתחננת לפניך, תשלים עם הגורל, תעמוד במבחנים הנוראים ביותר שעוד מחכים לך. משהו כזה, לא זוכרת. כן, הוא עשה... ואמר לי, למה מותק? ואז אמרתי לעצמי, או, סימן טוב, הוא הבין, אז יבין אותי. ואז כולנו נסענו לאיזה קיבוץ רחוק, אני לא זוכרת כלום. אתם כותבים לכם את הטקסט בעברית? אני עד היום עושה את זה. ברוסית? באותיות קיריליות, כן. עד היום, אוקיי. ואנחנו נסענו ושיחקנו, היה שקט מוחלט. עד היום לא ברור לי, הבינו אותנו, לא הבינו. אתה זה חבורה של אנשים שאף אחד לא מדבר עברית. ואם מישהו עוצר, ההצגה לא תימשך. כי אפילו לעשות איזו אימפרוביזציה, אתה לא יכול. יום אחד היה מקרה נורא, תיאטרון יש גם... קוראים דברים מאוד מיסטיים לפעמים בתיאטרון. הייתה לנו בחורה, אלונה, שישבה כל הזמן, מדברת רוסית, עם המחזה פתוח, מאחורי הקלעים היא ישבה, אם מישהו נתקע, הייתה אמורה לזרוק את הטקסט. לחשנית, כן. ואז הגיעה עד אליי, ויש לה מונולוג, ואמרה, אני נחשבתי לאחת שלא שכחת את הטקסט בחיים. ואז היא אמרה, oh, עכשיו אני יכולה לנוח, קצת סגרה את המחזה, ברגע שאני לא ראיתי, לא ידעתי את זה, ברגע שהיא סגרה את המחזה, נהיה לבלק על הבמה, חושך, אפילו אם ברוסית לא הייתי יכולה לדעת מה אני אומרת. היא רצה חזרה, פתחה מיד את המחזה על הדף שהיה, ברגע זה אני המשכתי. וואו. כן. אוקיי. זה המקרה. אז אתם מתחילים עם משפט דרייפוס להופיע בעברית, ובעצם משם מתגלגלים להרבה הפקות דו-לשוניות, נכון? ההתחלה של גשר? משם זה מתחיל, כן. אבל כשאנחנו הגענו לתל אביב וכבר...
קיבלנו קצת יותר ביטחון, ושיחקנו את ההצגה הזאת בעברית מול קהל ישראלי, והיו תגובות ממש כמו ברוסית, ואז משם אני בטוחה שתיאטרון הוא אומנות אוניברסלית, כאילו נחשב שכוריאוגרפיה היא אומנות אוניברסלית, אבל תיאטרון גם אפשר בלי מילים. אני לא יודע אם סיפרתי לך את זה אי פעם, אבל אני, כשגשר הגיעו ארצה, רגע, אני אקח רגע במאמר מוסגר, כשגשר הגיעו ארצה, אני הייתי אז סטודנט למשחק, ואמרו שהגיע להקת תיאטרון מופלאה ובמאי נהדר ושחקנים נהדרים מרוסיה, ושאתם עושים, אחת ההפקות הראשונות נדמה לי הייתה האידיוט, נכון? של דוסטויבסקי, או שזה היה... אחת הראשונות, כן. זה היה אחר כך. אחרי זה היה. אני, המפגש הראשון שלי עם גשר היה באידיוט. למדתי אז בניסן עתיב בבית ספר למשחק, ואמרו, יש להקה כזאת נהדרת, ובכלל הייתה איזו הרגשה של רבותיי ההיסטוריה חוזרת, שוב כמו ראשית ימי הבימה, הנה מגיעה להקת תיאטרון מרוסיה לעשות לנו כאן בית ספר, ואני לא זוכר, אולי המורים שלנו אמרו חייבים ללכת, וקניתי כרטיסים, אני ועוד תלמידה חברה שלי מהכיתה, ללכת לראות אתכם באידיוט. הצגתם אז בסוזן דלל. נכון. וביררנו, הם הציגו גם בעברית וגם ברוסית, קנינו כרטיסים להופעה בעברית, כי מה לנו ולרוסית, והגענו לאולם, והתיישבנו, היו מקומות מצוינים, שורה חמישית כזאת באמצע, ומתחילה ההצגה, ואני מבין שאני בברוך גדול. אתה לא מבין כלום. רוסית. ההצגה בעברית הייתה אתמול, או שאני טעיתי, שהקופאית טעתה, או שזה, נתנו לנו כרטיסים להצגה ברוסית. מתחילה ההצגה, עכשיו אנחנו נשווים גם שורה חמש באמצע, זה גם אי אפשר עכשיו לברוח לא ימינה ולא שמאלה, אני עכשיו תקוע לפחות עד ההפסקה מול ההצגה ברוסית של האידיוט, שלבושתי לא קראתי את הספר אף פעם, אין לי מושג על מה זה, ואתם משחקים שם מולנו ברוסית, ורבותיי, היה לי את אחד השיעורים בתיאטרון, בדיוק מה שאת אומרת, אפרופו אומנות אוניברסלית, הכי גדולים אני חושב שהיו לי בחיים שלי בתיאטרון. כי אתה יושב בהצגה שאתה לא מבין אף מילה, אבל מה שגשר כל כך ידעו לעשות, ואני חושב שזה אחד השיעורים הגדולים שלהם לתיאטרון הישראלי, זה שהוויזואליה אצלהם, הם זוכרים שתיאטרון זאת אומנות ויזואלית, אנחנו נקראים קהל הצופים בתיאטרון, והבמה, בכל מה שקשור למיזנצנה, לכוריאוגרפיה, למימיקה, לאיפור, לתלבושות, לתאורה, כל העושר הוויזואלי הזה הייתה כל כך מהממת, שאני ישבתי אין ספק שסיפרתי לעצמי סיפור אחר לגמרי ממה שאתם, לא יכולתי לנחש את דוסטויבסקי, אבל אין ספק שזאת הייתה חוויה ויזואלית מהממת. אני חושב שמבחינה הזאת באמת גשר עשו שירות גדול מאוד לכל העניין הזה של להזכיר לנו נשכחות בכמה תיאטרון הוא בעצם כן. אומנות באמת שלא נשענת על המילה, אלא אתה יכול... כן, כן. זה מה שהיה לי בפרסונה כשעשיתי חזרות בגרמניה, אז ראיתי שם הרבה תיאטרון, ואני לא מבינה גרמנית. ויש, היו הצגות שאתה משתעמם, יש הצגות שפשוט הייתה איזו הצגה 4.5 שעות, לא רציתי שהיא תיגמר. הבנתי הכל, וגם כשאתה לא מבין שפה, אתה רואה עוד משהו שאתה מפספס כשאתה מכיר את הטקסט. כן. כשאתה עוקב אחרי העלילה, אבל ככה אתה רואה שפת גוף, הבאות. מה שאנחנו אומרים שתמונה אחת שווה 1,000 מילים. משהו כזה, פעמים. כן. בדיוק. אז יש את האימונים האלה על הנהגי אימוניות. מתי את מרגישה שאת איכשהו משתלטת על העסק ועברית כבר לא הופכת להיות אישיו, אם בכלל? עד היום היא אישיו. עד היום? עד היום, כן. ואני עד היום משקיעה, ואני עד היום עובדת על הטקסט שלי. ועכשיו אני גם עובדת לא רק בגלל השפה, אלא גם כשעברתי להבימה, התחלתי להשקיע יותר, האמת. כי שם כולנו היינו עם מבטא רוסית, אבל... ופתאום את יוצאת דופן, עכשיו זה... פתאום אני יוצאת דופן, אבל גיליתי משהו שאתה כשעובד על השפה, אתה עושה זה שיעורי... תמיד אני עושה שיעורי בית, אבל זה עוד שיעורי בית, עוד עבודה שאתה מפספס אותה בחזרות. אתה מתעסק אך ורק עם הטקסט, ואתה מוצא בטקסט משהו שאתה מוצא אותו בהצגה חמישית, או מאה, פתאום אתה מגלה, אבל אני רוצה אותה הבא על הראשונה. אז בגלל זה אני עושה את זה בבית. אתה יודע, כשהתחילה מלחמה פה, מלחמת המפרץ הראשונה הזאת, אני לא פחדתי. כי מהרגע שהגעתי הייתה לי תחושה שהמקום הזה הוא מוגן, הוא אחר, הוא שונה, הוא לא יקרה לו שום דבר. היום לפעמים זה נעלם לי קצת, אבל... אבל ככה גם עם אנשים. לפעמים יש בגישות כאלה גורליות, שאני מייחס את השלישייה של הנושא שאני ואריה, זה יצירה, לפעמים דבר מאוד מאוד אינטימי והרבה יותר אינטימי
לא פחות אינטימי, לא פחות חזק מהיחסים בין באהבה. אז זה ככה, אלוהים שלח אותנו. ובכל זאת, אחרי 17 שנה, את עוזבת והולכת לבית אחר. נכון. נדמה לי שגשר עד היום לא התאושש מהעזיבה הזאת, את היית הגברת הראשונה שלו. לא, מה התאושש? הצגות נפלאות, שחקנים נפלאים. תיאטרון לא, תיאטרון דבר חי ונשם, הוא ממשיך. כן, אני קיבלתי, זה נהיה ככה, אתה יודע, זה גם כנראה היה המקרה. את הולכת להבימה לאנה קרנינה בעצם. נכון, יש שחקנית שתסרב לאנה קרנינה, תגיד. איך יכולתי לא ללכת? כן, באתי לאנה קרנינה וחטפתי שוק של החיים שלי, כי לא ידעתי שכל כך יהיה לי קשה. בגלל ש 17 שנה הייתי עם אותו בן אדם, אותו במאי. עם אותו במאי. עם כמעט אותו פרטנרים, כמעט אותם הפרטנרים. ובעצם אני יודעת היום שלעבור תיאטרון זה כמו עלייה שנייה. באמת, כי תיאטרון זה כמו מדינה. עם התככים שלו, עם האינטימיות שלו, עם הדקויות שלו. זהו, אבל אני כבר מאחורי, אני מרגישה היום 7-6, כמו השנה השביעית שלי בהבימה, וזה הבית. 7 שנים. זה הבית. היום זה הבית. כן. את עושה את אנה קרנינה, ואחר כך, מתוך 7 שנים האלה, אני רוצה לדבר איתך בעיקר על הפקה אחת, שנכתבת במיוחד בשבילך בעצם. כן. הלל מיטלפונקט. כן. כותבת מסילה לדמשק. כן. מה את צריכה מבמאי? את יודעת לו? אני צריכה להאמין לו, אני צריכה שיהיה לנו את אותו חוש הומור, אני צריכה שהוא יסמוך גם על אינטואיציות שלי, דרך אגב, אפרופו אינטואיציות, יום אחד, פתאום הייתה לי תמונה מול העיניים, אני וסשה דימידה על הבמה, לבושים בגדים תקופתיים, ומדובר באיזה ילד שמת. ואז פתאום כשהיינו באחד החזרות של העבד, סוף ההצגה אמרתי, זה מזכיר לי משהו, זה מזכיר לי משהו, זה מזכיר לי משהו. ואז פתאום נזכרתי שלפני מספר שנים הייתה לי תמונה הזאת מול העיניים. ככה, ויז'ן, ויז'ן, היה לי ויז'ן. אולי אני בא לי לקרוא משהו, רואי. מה זה? אני יכולה לקרוא איזה שיר? את יכולה לעשות מה שאת רוצה, בטח, בטח. בכל זאת אני שחקנית, אני יכולה לספר על עצמי, החיים שלי ארוכים עד עכשיו, אני יכולה לספר על הרבה סיפורים. אבל גם אני אשחק משהו. קדימה. אני רוצה לעשות משהו. אני אקרא שיר בעברית. מי דובר רוסית פה? זהו? רק שניכם? יש עוד. אז אני אקרא שיר. הוצאו מהארון, כל הרוסים. אפשר לצאת מהארון. לא, אני אקרא שיר שהוא מתורגם מרוסית. שיר נורא נורא ידוע, כולם אתם בטוח מכירים אותו. אני לא אגיד עכשיו מי... מעניין אותי אם... אם תבינו, כי זה תרגום, זה... לא שאני בודקת את המדבר, איך אתם עם השפה, אבל צריך לבדוק את האוניברסליות של השפה, המשמעות, כי התרגום נורא נורא יפה. וגם בעברית הוא נורא יפה. יאללה. אתה חולם, אך לא אותי, אמת. אמת, גם לא אותך, אני חולמת. וקרקע לעולם לא תשמט מתחת לרגלינו נעלמת. נעים לי שאתה, נעים לי להיות כן ככה סתם מופרעת ולשפוך מילים כמים ולא לחוש בחנק אדמדם כשבטעות נוגעות להן ידיים. נעים לי שאתה חובק אישה אחרת מול עיניי, כל כך רגוע. ולא זועם עליי כי בפגישה נשקתי איזה גבר לא ידוע. נעים לי שאתה הוגה בשמי, ולא צריך סיבה כדי לגשת, וכוס לא תנפץ למעני, ולא עליי יאמרו כי מקודשת. תודה לך מכל נימי נפשי, שכך אתה אותי אוהב בלי דעת. תודה על מנחות ימי שישי, ועל מאות פגישות ועודף להט, על אי טיול רומנטי ואיתי, על שמש שלא בנו היא הולמת. תודה על שאינך חולם אותי, וצר לי, לא אותך, אני חולמת. את יודע משהו, אם כבר היינו, אני רוצה להזמין ממך משהו. יאללה. יש לך את נינה, מבת השחף של צ'כוב. שמעתי את זה בשלוש שפות ממך, נכון? שלוש שפות, כן. עברית, רוסית ואנגלית. אוקיי. זוכרת את זה? ברור. אוי, איזה כיף. זאת שם וגבריתי שתצלבה לזמלו, פקטורו יחדילה. מניה לדעו בית. יתה כותמילס, отдохнут באתדחנות. Я чайка. Нет, не то. Я актриса.
И он здесь... Ну да, ничего, да. Он не верил в театр, все смеялся над моими мечтами. И мало-помалу я тоже перестала верить и пала духом. А тут забота о любви, ревность, постоянный страх за маленького. Я стала мелочной, ужасной. Кшесихакти тавкидим, бицати утам гаруа. Элеха мусага из ашпалазу. Ладача та месахек нора, вело месуга лейштапер. אני שחף, לא, זה נוזר. אתה זוכר שירית בשחף, ואז הופיע גבר שהבחין בכך, מאחר שלא היה לו דבר טוב לעשות, הרס. רעיון לסיפור קצר. לא, זה לא זה. על מה דיברתי? כן, אני מדברת על הבמה. היום אני כבר לא כזאת. היום אני שחקנית אמיתית. אני משחקת מתוך שמחה בהתלהבות. על הבמה אני שיקורה ומרגישה כל כך יפה, והיום כשאני כאן, אני כל היום הולכת והולכת וחושבת וחושבת ומרגישה איך מיום ליום גדלים בי כוחות הנפש. היום, קוסטיה, ברור לי שבמקצוע שלנו, משחק או כתיבה, מה שקובע באמת, אמנם לא התהילה, לא הזוהר ולא כל הדברים שעליהם חלמתי, אלא היכולת להמשיך. לעשות את הצלב ולהאמין. אני מאמינה. וכואב לי פחות. כשאני חושבת על הייעוד שלי, איני פוחדת מהחיים. I must go. Goodbye. When I have become a famous actress, you must come and see me. Will you promise to come? But now it is late. I can hardly stand. I'm tired. I'm hungry. No, no, don't come out. I can find my way alone. My carriage is not far away, so... She brought him back with her. However, what difference can that make to me? Don't tell Trigorin anything when you see him. I love him. I love him even more than I used to. It is an idea for a short story. I love him. I love him passionately. I love him to despair. Have you forgotten, Constantine, how pleasant the old times were? What a gay, bright, gentle, pure life we led. How a feeling as sweet and tender as a flower blossomed in our hearts. Do you remember all men and beasts, lions, eagles and quails, geese, spiders, silent fish that inhabit the waves, starfish from the sea, and creatures invisible to the eye, in one word, life. All life, completing the dreary round set before it, has died out at last. לרגל העניין של הדלקת המשואה? לא, כרגע זה פרס דוקטור כבוד של אוניברסיטת תל אביב. אוקיי, דוקטור. כן. איך הייתה הדלקת המשואה? אני רוצה להזכיר לך את הטקסט שלך שם. כן, אני יבגניה דודינה, בת בוריס ושרה, ואם לאנה. בוגרת האקדמיה המלכותית למשחק במוסקבה. כן. עליתי לארץ עם קבוצת שחקנים בהשפעת המורה והבמה יבגני אריה, ויחד הקמנו את תיאטרון גשר הפועל ביפו. היום אני מופיעה בתיאטרון הלאומי הבימה, כן. ואני מתכבדת להדליק משואה זו. מה זה היה? קיבלתי זה היה? טלפון, ואמרו לי, יבגניה, הם מדברים מערוץ 10, אנחנו עושים תוכנית על תרבות, אנחנו רוצים לבוא לרעיין אותך, זה אפשרי. תרבות בתל אביב, אני התכוננתי לתרבות בתל אביב, באו לצוות של ערוץ 10, הושיבו אותי בגינה, הדליקו מצלמה ואמרו, את מדליקה משואה. אמרתי, סליחה. אמרו, תגידי, ולתפארת מדינת ישראל, ולתפארת מדינת ישראל. אמרתי, בהתחלה הייתי בפרנויה, אמרתי, איך זה שאתם יודעים ואני לא? עתידי, עתידי. יודיעו לך. יודיעו לי, כן. ותקשיב, זה... אי אפשר להסביר את זה, אי אפשר להסביר את זה כי זה, אתה עומד, זה... פשוט, כי עברתי הרבה התרגשויות בחיים שלי. פרמיירות, ופרמיירה תמיד מלווה בהתרגשות, באיזה פרנויה, בפחדים. שם איזו חוויה נקייה כזאת, אתה אומר, אתה רק שמיים, ואתה אומר, לתפארת מדינת ישראל, אני חושבת שכשאני אמות, אני אזכור את זה. באמת. אז היינו במחזה, אפרופו הישראליות, היינו במחזה שאילל מיטלפונק כותב במיוחד בשבילך, שרה, גם שם שרה, כמו בעבד.
שרה היא, הכל קורה בתקופת המנדט הבריטי, ושרה היא אחת דמות ש... זה פעם ראשונה, ששיחקתי דמות שהיא על קריסת אידיאולוגיה. ואז הבנתי שבעצם קריסת אידיאולוגיה היא דבר לא פחות חזק מקריסת אהבה, מחיים ומוות, כי כל הזמן חיפשתי השראה, ונזכרתי איך ברוסיה בתקופת ה... לפני שהגיע גורבצ'וב, לפני שהתחילה פרסטרויקה, איך קרסה, יכולתי לראות אנשים שהאידיאולוגיה שלהם התרסקה להם מול הפנים, שכל החיים שהם אמינו במשהו, פתאום הלך, ואין, אתה מאבד משמעות של החיים, אתה סתם בעצם, אתה שורד מיום ליום. היא אחת כזאת, היא אחת שמאמינה בדוקיום, בקוסמופוליטית, היא מזכירה אצל עורך דין הערבי, ואז החיים בעצם מקפלים אותה ומעמידים אותה במצב שהיא צריכה לפגות ו... ולרמות, ו... וזה בעצם משם הכאב שלנו ו... ו... היה נורא מעניין לעבוד על זה. זה תפקיד במחזה ישראלי, שאת עושה שנכתב במיוחד בשבילך, אבל שברגע C שלו באיזו החלטה מאוד רוסית, חכמה, כן. את מדברת רוסית, יש פתאום איזו התפרצות של מונולוג ברוסית. אנחנו יכולים לראות את זה? לצערי לא, רציתי לראות, נכון? לא קורה לך את זה? כן, טוב, חבל. נורא חמוד. זה פשוט, זה היה רעיון שלי אילן רונן, ואני חושבת שזה מאוד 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 נכון, כשבן אדם ברגע C, ברגע של הכאב האמיתי, הוא מדבר בשפה שלו. אז דיברתי שם רוסית. איך הסרתי לרוסית, כן. הזכרת קודם את פרנויות והתרגשויות ופרפרים בבטן. אני מצאתי באיזה רעיון שאת אמרת, אם אני אהיה יותר מדי רגועה בחיים הפרטיים שלי, אני לא אהיה מספיק טובה על הבמה. טעיתי. מה זה? שיניתי את דעתי. שיניתי את דעתך. היום זה לגמרי להפך. אני בדיוק להפך, אני צריכה שיהיה לי, הבית שלי שיהיה לי חוף מבטחים, שהכל יהיה בסדר שם, רגוע, רק אז אני אוכל בשקט ליצור. אבל היו שנים שזה לא היה ככה. היו שנים חיפשתי את השערות, כשמשהו ידליק אותי, שמשהו יעשה אותי לא רגועה, אבל... זה של כנראה. יכול להיות. אני שואל את זה כי התפקיד... דיברתי הרבה שטויות בפעם, זה לא משנה. לא צריך לצטט את הכל. רק שזה, את יודעת, זה מונצח בארכיונים, זה בעיתונות. אני שואל על העניין הזה של החיים הפרטיים והשערות על הבמה או מחוץ להם, בעיקר לנוכח התפקיד הנוכחי שלך עכשיו. את משחקת עכשיו את בלנש בחשמלית ושמת שוקה של טנסי וויליאמס, שמתהלכת על איזה קו גבול מאוד... דק בין... שום תפקיד לא היה לי כל כך קשה לפיצוח כמו בלנש. כאילו, אם עד עכשיו חשבתי שעשיתי תפקידים, ואני יודעת לקחת תפקיד ולעשות אותו, אנחנו, זאת אומרת, אני והבמאי ביחד. הבנתי שאני לא יודעת שום דבר. כי... למה? איפה היה... קודם כל, כנראה שמאוד הצליח לך, כי הביקורות, מי שעוד לא ראה את יבגניה בחשמלית ושמת שוקה, רוצו להבימה ולקאמרי לראות את זה, כי את עושה שם תפקיד מופלא. תודה. וביקורות כאלה, אני לא זוכר שקראתי כבר הרבה שנים, אני חושב, כמו שאת קיבלת פה. אבל איפה הקושי? קודם כל, הקושי מתחיל בזה שזה חשמלית ושמת שוקה, הבלנש האגדית. זה כבר מזמן הפך, הפסיק להיות סתם דמות. זה דמות, זה מיתוס. זה בלנש, זה דיאגנוזה, כבר הפך להיות בלנש. ומי לא שיחק אותה, ומי לא שיחק אותו, ומרלון ברנדו, וויביאן לי, והכל הטונות של התהילה והפביולוס הזה על הכתפיים, וכל הזמן אמרתי, כמה חבל שזה לא מחזה אנונימי, שאתה יכול לבוא, וכל אחד יודע איך זה צריך להיות, וכשבאים לראות אותך, זה באופן לא מודע אפילו, בלתי אפשרי להפריד בין הדמויות האגדיות ששיחקו שחקניות הגדולות, בעולם, קודם כל זה, להתגבר על זה. אחר כך אתה קורא את המחזה ואתה אומר, וואלה, איזה מחזה גאוני, כמה גאוני זה כתוב. צריך ללמוד טקסט ופשוט זה תפור, אין מה לחפה. ואתה מתחיל לעשות את זה ואתה מרגיש שאתה פשוט הופך להיות קריקטורה, נורא קל להתגלגל לקריקטורה ונורא קל לשחק. כל הזמן אומרים לה שהיא שיקורה ואישי משוגעת, ואתה משחק את השיקורה והמשוגעת, ואתה אומר שזה דרך לא נכונה, כי כשאתה קורא את המחזה, עם כל המחלות, יש שם זר שלם של המחלות, ואתה קורא כל מה שהיא אומרת, היא לא מדברת מילה אחת, לא מדברת שטות לרגע.
היא אינטליגנטית, היא חריפה, היא חדה. וכל הזמן חיפשתי השראה, ראיתי את כל הסרטים אפשריים שנעשו. כל השחקניות, קראתי, קטעים. אפילו נסעתי לאנגליה, ללונדון לראות הצגה. והרגשתי שזה לא... למרות שכולן נפלאות. ואז פתאום מצאתי באיזשהו שלב. ההשראה שלי דווקא הייתה אסי דיין. כי בעבודה האחרונה שלו עבדתי איתו. ואיך שראיתי אותו, הוא כבר היה לקראת הסוף שלו. הוא היה רוס לגמרי. אבל בלנש היא לא כזאת, היא יותר מסתירה. אבל ערס עצמי, זה בעצם מה שמוביל אותה. והמשהו מיסטי הזה שפתאום הבן אדם אחת שנולדה להיות מלכת אנגליה, נסיכה, פתאום מתהפך אליה הגורל לגמרי. זה כבר לא תלוי בה. והיא עדיין נשארת, והיה מאוד... ידעתי לפחות מה אנחנו רוצים, כי כשאתה קורא את המחזה הזה, בערך מהאמצע, פשוט הלב יוצא אליה. אתה פשוט מפסיק לנשום. אתה אומר, מה יהיה איתו? אתה מפחד עליה. ונורא לא פשוט. צריך למצוא ולהצדיק את כל ההתפרצות שלה, את כל השיגעון שלה, כי הוא תמיד בא מאיפשהו, יש לו סיבה. זה לא סתם שהיא משתכרת, היא יודעת, תמיד יש למה, היא לא יודעת לשלוט בעצמה בכלל. והיא כבר, והיה לי דימוי כזה, מין פרפר יפה מאוד, שכבר נשרפו לה הכנפיים, וכולם רואים את זה חוץ ממנה. רק היא ממשיכה להתנהל כאילו היא בסדר. וזה מה שיוצר את הדיסוננס הזה. וכמובן אילן רונן, שכבר העבודה שלישית שלי איתו, ואני כבר לגמרי בטוחה בו, ואתה... כשאתה עובד עם במה ויש לך שפה, אתה לא מפחד להיות טיפש, אתה לא מפחד להיות נודניק, אתה לא מפחד להיות לא מבין ולשאול כמה פעמים, אתה לא מפחד להתווכח, גם פה היה לנו הרבה מאוד ויכוחים. אבל שמחתי עליו לגמרי והלכתי אחריו. הלכתי אחריו לחלוטין. אבל בואי התמודדות עם מיתוסים, אמרת ויויאן לי וזה, אבל הזכרתי גם קודם את ההשוואות ואת כל הזמן את הרפרור לרובינה, שאת משחקת אותה גם, נכון? אני שחקתי אותה בסרט. בסרט, בהיה או לא היה. והמון פעמים זה גם כן רודף אותך קצת, נכון? זה רדיפה נעימה כזאת, אתה יודע, אבל יחד עם זה אני לא יכולה להתייחס, ברגע שאני אתחיל להתייחס לזה ברצינות, אז... את עבודה. אתה יודע, אני עבודה, כאילו... אבל כשאת באה באמת, את אומרת, אני תמיד מחפשת, כמו שאת אומרת, אסי דיין, הוא היה איזה סוג של מודל. כן. כשאת באה, נניח, כשבאת לשחק את רובינה, בעיה או לא היה, מה ידעת עליה? שם ידעתי עליה, למדתי עליה. למדתי עליה, הלכתי, קראתי ספרים. דרך אגב, אחר כך פתאום גיליתי שהתחנת הרכבת שאני, כשעליתי, ברחתי מהבית, נסעתי כמה תחנות, וירדתי, חזרתי הבית. אז זה הייתה אותו מקום שהיא נולדה שם. היא גם מבלרוס כמוני. אבל כן, למדתי על החיים שלה, אבל אז במאים נורא עזרו לי, כי הם אמרו שאנחנו לא נעשה פה, לא נלך פה על פי האמת ההיסטורית, אנחנו נספר סיפור של אישה, כי בכל זאת היא אחת שבחייה כבר נהייתה מיתוס. אומנם לא היה אז אינטרנט וטלוויזיה ודלה, טלוויזיה לא הייתה, נכון? לא. לא הייתה, שנות ה-30. לא כשהתחיל. לא. כן, החדשות היו מתחילות מהמצבה של חנה רובינה שנמצאת בשמירת הריון. בשמירת הריון, כן. אבל יחד עם זה היא הייתה בן אדם. היא בסך הכל הייתה בן אדם שבגיל 41 התאהבה באיזה משורר אלכוהוליסט לא ידוע. מה? אלכסנדר פן, כן. שאין עשוי. יחד עם זה באותה תקופה. לא היה ידוע כמוה. לא כמוה, הוא רק התחיל. עכשיו הוא ידוע, אבל אז הוא היה מתחיל מתוסכל שהוא לא פורץ, כמו כל משורר. ילדה בת בגיל מאוחר, ואחרי שהיא ילדה את הבת, הם נפרדו. ולא היו ביחד מאז. זה סיפור די טרגי. אז... מה? כן, זה תמיד. זה תמיד. כן, זה סיפור של בן אדם, אני צריך לספר סיפור של בן אדם, וזה שחרר אותי לגמרי מהמיתוס הזה. גם עם בלנש, ברגע שאתה מבין, היה נורא נורא קשה,
אתה יודע, פשוט ישבתי ימים שלמים בבית ואמרתי, וואי, ככה, איך למצוא אותה, איך להרגיש אותה, איך לעשות את האמינה בעיקר, אמינה, שלא תהיה רק שיגעון ושקרות, שאתה תאמין לה, שאתה תאהב אותה, כי אתה... זהו. אבל ברגע שהרגשתי שזה קורה, נרגעתי. כשאנחנו מדברים על החיים ועל זה, חתמנו את הפרק של גשר בעצם, אבל מגשר, את עוזבת אחרי 17 שנה, אבל את יוצאת משם באמת עם בעל, אפרופו רגע החיים האישיים, אבי בנימין, המלחין הפנטסטי. נכון. ויש לכם בת, שגם היא הולכת בכיוונים האלה של... היא פסנתרנית קלאסית, כן. פסנתרנית קלאסית, כמו אבי. כן. אוקיי. והבית, ואיך את עם זה? אני בסדר גמור. אני בסדר גמור. העולם הזה פחות מוכר לי. אני, אתה יודע, אני באדם, מה שהיא תבחר ורק שתהיה מאושרת, כי לעשות משהו בחיים שלך שאתה לא מאושר, כמו שלמשל אני נזכרת בעצמי כשלמדתי מחשבים והייתי בן אדם אומלל, הייתי יושבת בהרצאות למתמטיקה גבוהה, קוראת מתחת לזה שירה, ואז לא הייתי שמה לב, אז הייתה ככה, הספר הייתה, היה אף מאחורי הדלת, ואחרי הספר אני כך... כשאתה עושה דבר אחד והתשוקה שלך בעצם במקום השני זה לא משהו. אז תגידי, איך זה לשחק ארבעה תפקידים בו זמנית? את עושה היום ארבע הצגות בו זמנית. תשמע, המזל שלי שזה כל ההצגות שאני מאוד מאוד אוהבת, וזה הצגות גם שמאוד הצליחו. זה אדם לא מת סתם, זה פרסונה של ברגמן, זה חשמלית ושמה תשוקה, וזה אדיפוס של חמש הצגות, נכון. הפרסונה רצה פעם בחצי שנה, פעם בשנה. אוקיי. והכיתה שלנו. הכיתה שלנו, שעכשיו ההצגה, עוד פעם, זה שתי הצגות אנסמבל שאני עושה, שלרוב אני לא רגילה לעשות הצגות אנסמבל. אבל כשאתה קורא את החומרים, אתה אומר פשוט, לא יכול להיות שלא יהיה חלק מזה. הכיתה שלנו, עשינו אותה, זה מחזה מדהים, שכשהתחלנו לעשות את החשב... הצגת השנה, קיבלתם עכשיו הצגת השנה. כן, ובמה יש, במה יש שנה חנן סניר. כשעבדנו עליה, אמרנו, זה בטח יהיה שלוש פעמים בחודש בשביל הנשמה, כי זה לא מסחרי וקשה למכור את זה. עשינו תוך שנה 200 הצגות, עכשיו אנחנו נוסעים, פעם ראשונה בהיסטוריה של תיאטרון ישראלי, שתיאטרון ישראלי נוסע להופיע בבלקן. מקדוניה ואלבניה ומונטנגרו ואז אנחנו מוזמנים גם לפולין ואנחנו, זה הצגת אנסמבל, זה יוצא דופן, הצגת אנסמבל קלאסית כי זה 10 אנשים שנמצאים על הבמה שעתיים וחצי, אף אחד לא יוצא מהבמה וזה, אני חושבת שזה סיפור של גשר נורא נורא עזר לי כי אף אחד שם לא סוליסט וצריך, זה אגו ממקום אחר, האגו שלך צריך לעבוד בשביל לתרום לאנסמבל, וכמה שאתה יותר נותן מעצמך לאנסמבל, רק הצגה עולה ועולה ועולה. אז... באמת הפקה מעולה. זה נכון. כמה את מעורבת בבחירה באמת של התפקידים שלך? את אומרת, למזלי, זה ארבע הפקות שאני מאוד אוהבת. כן. יצא לך לעשות דברים ש... כנגד רצונך, שלא היית שלמה איתם? אני אגיד שמות פה ושם יצא לי, וזה סבל נוראי. זה פשוט סבל. אחת ההפקות, היה לי מזל שהייתה לי מחליפה, ורק רציתי שהיא תשחק. נבין. כן. בואי נדבר קצת על קולנוע וטלוויזיה, כי עשית גם את זה הרבה. מה, האהבות הן איפה? יש בכלל אהבות? האהבות הן... תשמע, התיאטרון זה דבר שנורא נורא קל שהוא יהפוך לרוטינה, לשגרה. שגרה זה ייאוש, וייאוש, צ'כוב אמר שייאוש זה חטא הכי נורא. וזה בעצם העבודה שלך, איך להפוך את השגרה הזאת, שהיא כל יום תדליק אותך מחדש. בקולנוע זה משהו אחר לגמרי. ומזל שיש קולנוע גם, כי זה קבוצה של אנשים שבא להפקה קצרה, היא צריכה לתרום את המקסימום, ואז היא... הולכים. הולכים הביתה, כן. אז כאילו, האנרגיות שונות, האנשים שונים, אתה משנה את הסביבה, וגם, ובסופו של דבר עדיין זה לא משנה איזה קולנוע או תיאטרון, כי נורא מה שהכי חשוב מי הבמאי שלך ומי הפרטנרים שלך ומה החומר שלך. ואני גם נורא אוהבת לעבוד עם, לאחרונה יצא לי לעבוד עם הצעירים, ואני גם מתכוונת לעשות את זה עוד. עם הבמאים הצעירים? כן, במאיות. יש נורא, מתחילת המון במאיות בקולנוע ישראלי. כן, כן. מה שלא היה פעם. נכון. טוב, תודה רבה לכם, תודה לכם שהייתם... תודה שבאתם, תודה.